מחר, נשתה מיץ. מחר, נשתה גומיות. מחר, נשתה תותים. מחר, נשתה קרפים. מחר, נשתה כיפה. אימאי. מחר, נשתה נשתה כפה. כן, כן. מחר, נשתה תיק. סטים. יש פה פרות. מחר, נשתה מנורה. יש פה פרות. נו, יש פה פרות. נשתה גלגלים. אגב, יש פה פרה. דוד, יש פה פרה מסתובבת. תשמע, תראה מי בא משם. מי בא מהחדר, תסתכל. לא, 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 תשמע.